תופעה נפוצה בארצנו הקטנה. חיסכון בכסף, חיסכון בזמן, אבל כמה באמת חקרו אותה? יצאנו לבדוק כמה שאלות מהותיות בעניין. אחת לכמה זמן אתה לוקח טרמפ? כמעט כל יום. אחת לשבוע, שבועיים. לפחות אחד לשבוע. פעמיים בשבוע. Just to hitchhike at least once a week. Once a week? 3 times a week, 4 times a week, every day. מי רוצה לך יותר, גברים או נשים? גברים. בעיקר נשים. גברים. Women usually. Women? Both men. באיזה אזור בארץ מקבלים יותר טרמפים? יותר בשומרון. שומרון, בנימין. באזור השומרון, יהודה כזה. שומרון, בנימין. ירושלים. I only used to hitchhike in Namak Bay Chai. A lot. I got in a lot. משהו תא הפרה? לא יודע. חלב, סתם מים. Water. I know the joke. What's a para? פרה. What's cow. a para? Cow? cow, Yeah, I eat cow, yeah. What? I eat cow, yeah. What? What the cow drinks? I don't know. What she drinks, I eat her. Alright, but this is a question. So answer it please. I don't know. Coke, beer. אתה מסומל לטרמפ? ככה. ככה. Yo, dude, stop. מתי לדעתך יש יותר סיכוי לתפוס טרמפ? כשהטרמפיאדה מלאה באנשים או ריקה? לא, ריקה. ריקה? כן. לדעתי כשיש הרבה אנשים בטרמפיאדה אז יש יותר סיכוי לתפוס טרמפ, כי שרואים כזה בן אדם כזה עומד בודד זה קצת מחשיד, מפחיד. לבד זכית. Just by yourself. A lot is good. Jews together is good. שם חגורה בטרמפ? בטח. כן, ברור שאני שמה חגורה בטרמפ. בטח יסע. Yes. Yeah? Depends. Depends on what? How fast we're going. חוויה מעניינת שהייתה לי בטרמפ. בטרמפ האחרון שיצאנו. הטרמפ יצאנו בקבר חבקוק. התפעלנו שם קצת וחזרנו לטרמפ, ליעד. לא משהו ספציפי, המון פעמים אני מדבר עם מי שמסיע אותי. אז פעם מגיע לשיחות מעניינות כזה. I've had a tramp with a guy in Duvduvan. I've had a tramp with a guy from Golani who works in a manure field, processing manure, and he explained the whole process to us. I started driving myself. He went to sleep, I drove.